كنت كنت بالغلط. למי יש חתול שאוהב להיתקע על הגג? מי לא זוכר את החלומות שלו? מי תגלגל מצחוק? אני, בגלל שנתנו לי אגוח ולא נתנו לי כפית אז אכלתי אותה עם המספריים. מי אכל ביצה לא מבושלת? אני. מתי? מי השבוע התעצבן כשהוא כמעט שבר מחשב? זה יש פה בור, כי צריך לקפוץ מענן לענן. צ'ופר לאכול מרשמלו ענני. עכשיו אני רוצה את הילד בג'ונגל. מגניב. זה יש פה נחש הרסי ביותר שאוהב לנשק אחרים. אוקיי. אז יש פה טיגרס, אני רוצה שתכניס לו את היד לתוך הפה. כן, להאכיל אותו? כן. אין לי יד! מגניב, בוא, יש לך טר הזה שרוצה שתעשה לו טובה. אוקיי. אתה תתן לך יד. ערוץ הזומבי. ערוץ עוד אלף שנה. זה שרקות המדיד הבלתי נשמע. ערוץ האלף כבר לפני 2500 שנה. אין תרופות ואני חולה. ערוץ הגן עדן. ערוץ זה מלאכים השמנים. זה מלאכים. אני מלאך שמן. שהשמיד את כל המבלכה חוץ מאת המלך והמלכה. המלך והמלכה הזה, אז רצו להרוג אותו, איך הם עשו את זה? הם זרקו עליו משקפי שמש. היה משקפי שמש. זה היה ממש ממש כיף. עכשיו אני מבין למה אומרים לנו תמיד לעשות טיוליות עם החברים במקום מחשב. זה הרבה יותר כיף מלשחק במחשב. לא יודע איך להסביר את זה, פשוט היה ממש כיף.